תודה שחזרתם אלינו, חברת הכנסת רות וסרמן לנדה. שלום, שלום. כחול לבן, שלום. מצחיקים אותי פה בחבר'ה, כן. תודה לכם. לצחוק זה תמיד טוב, במיוחד בכנסת. כן, הייתי חייבת, אכלתי טורטית בפרסומות. אמרתי. לא, עשית פרסומת לטורטית עכשיו. כן, וגם את הסיבה, וזה משוקולד טבעוני. חברת הכנסת וסרמן לנדה, שלום, ברוכה הבאה לכנסת. תודה רבה. אבל לא חברת כנסת, היית כבר חברת כנסת. הייתי חברת כנסת פעם אחת לארבעה ימים, פעם שנייה לחודשיים וחצי, וזו הפעם השלישית. עברת את הארבעה ימים. עברתי את הארבעה ימים, יצאתי לשבועיים. עכשיו את צריכה לעבור את החודשיים וחצי כדי לשבור סי. לא, כן, לא, אני בטוחה בזה שאני אשבור את הסי ההוא, אבל זה היה בית ספר מאוד טוב לפעם הזאת. כן, אבל את מכירה את החיים הפוליטיים, את נמצאת בפעילות... אני נמצאת, בואי נאמר, על הבלקון, פחות או יותר. הייתי עם הנשיא פרס, כיועצת שלו לא מעט שנים, והייתי לצד חיים ביבס ו... שלמה בוחבוט, כלומר הייתי בכל הזירה הפוליטית, אבל לא עסקתי בפוליטיקה בעצמי עד עכשיו. ועכשיו את חברת כחול לבן, איך, כן. מה, איך את מתייחסת למפלגה היום? נפלא, המפלגה שלי נהדרת. הכל דבש, אני אפילו לבושה בהתאם ל... כן. לגוונים. בחלק מהצבעים. בהחלט, כן. תספרי לנו על עצמך מה את עוסקת... אז נולדתי אמנם בארץ, אבל גדלתי לא מעט שנים בחול, בדרום אפריקה. עליתי לארץ לבד, הייתי חיילת בודדה. בזמן הזה גם עשיתי צבא, הייתי קצינה 3 שנים, וגם למדתי בין היתר בקרן וקסנר, יותר נכון בהרווארד, באמצעות קרן וקסנר. עשיתי תואר ראשון ושני בנוסף גם בארץ. כאמור, הייתי יועצת של הנשיא פרס, והייתי 10 שנים במרכז השלטון המקומי, סמנכ"ל, כלומר, עבדתי עם כל הרשויות המקומיות בארץ. 3 שנים הייתי בקהיר, סגנית השגריר, למדתי ערבית, רואים עליי. וואו. ואני סוג של פרשנית ומומחית לענייני המזרח התיכון, בעוונותיי. וגם גרתי בלוד לא מעט שנים, כך שכל הנושא הפנים ערבי והחוץ ערבי די שזור בתוך ה-DNA. את יודעת מה הביקורת שמושמעת על קרן וקסנר בשנתיים האחרונות? אני חייבת לומר לך שהאנשים והבוגרים של קרן וקסנר, אני לא יודעת אם אחד-אחד, כי אני לא מכירה אותם ממש את כולם-כולם, אבל את רובם הם ארץ ישראל היפה. הם אנשים מהימין ומהשמאל, חופשי כיפה וחילונים, גברים ונשים, שאני לא יודעת מה בין הביקורת לבין האנשים האלה, הם ארץ ישראל היפה. האמת? לחלוטין. האמת, אנחנו בערוץ 20, שיחות פתוחות, הצופים יודעים הכל, ראיתם, יודעים גם מה קורה בפרסומות. האמת, יותר משהביקורת שלי כלפי קרן וקסנר, הביקורת שלי כלפי מדינת ישראל, שהכל מתנהל, את יודעת, ללא מכרז, ואפשר להוציא אנשים, יש עליכם מידע לקרן וקסנר, ולא משנה איזה קרן, אם זה היה גם קרן אחרת, כלומר... הכל פתוח, מדינת ישראל נותנת לאנשים שלה חופשי חופשי, מה שנקרא. תראה, אני לא יודעת אם את יודעת, אבל קרן וקסנר למעשה בודקת מי האנשים המצטיינים ביותר במגזר הציבורי, למעשה מממנת את הלימודים שלהם בהנחה שהם מתקבלים, כלומר יש סף קבלה להרווארד. אם אתה לא עובר את הסף הזה, אתה לא יכול אפילו לעבור את הסף של קרן וקסנר, ולמעשה מממנת את הלימודים שלהם על מנת שהם יוכלו לחזור לאותו משרד ציבורי שהם היו בו, משרד המשפטים, משרד החוץ, משרד כזה או אחר, ולתת יותר מצוינות, מה שנקרא, לתוך השירות הציבורי הישראלי. כל הדברים שנאמרים על הקרן שלפיהם היא מנסה להשפיע על המגזר הציבורי, הם קצת מוזרים לי, משום שעוד פעם, אני מכירה אישית הרבה מאוד אנשים שהם בוגרים, והם באים מתפיסות עולם מאוד מאוד שונות. אני לא זמן לך לדבר על קרן וקסנר, אז נעבור הלאה, אבל שוב, הטענה שלי זה כלפי מדינת ישראל, עם ארגון להבה, סתם נתתי שם, כי אתמול היינו הייתם על להבה, היה מוציא אנשים בשביל מצוינות, אני חושבת שהייתה נשמעת פה קצת ביקורת, אבל נתקדם, חי... בכל זאת יערה, אני מאוד מכבדת אותך ואני צופה בך. אני לא מכירה את קרן וקסנר מבפנים. לא בנציג אופטין מנהל אותה. לא, בגלל זה את אומרת את זה. כל ארגון. זו קרן שעושה שירות מדהים לשירות הציבורי של מדינת ישראל. את שאלת, אני מרגישה חובה. פשוט לומר, מדובר שם באנשים שהם מימין ומשמאל. כלומר, הטיעון נשמט.
שוב, הביקורת שלי פחות לקרן וקסנר, יותר למשרדים בתוך מדינת ישראל, כי העניין הזה לא עובר מכרז, אין לנו מידע על התוכנית הלימודית שעוברת למצטייני השירות הציבורי במדינת ישראל. ההפך, הכל חשוף, זה לא נכון, זה חשוף לחלוטין, זה שקוף, התוכנית מדהימה והיא של הרווארד. אוקיי. ופשוט תוכנית מדהימה. טוב, חיית כעשור בלוד. אכן. בואי תספרי לנו על מה שאת חושבת על האירועים האחרונים בלוד. בשמחה. גם על החברה הערבית, כי את עוסקת בנושא הזה. אז כמי שבאמת חיה 10 שנים בלוד, ובאמת מאוד מאוד עסוקה בכל הנושא של ערים מעורבות בכלל במדינה, אני חושבת שאף אחד לא באמת צפה את האירועים כפי שהם היו. זאת אומרת, הם היו קשים, כאובים, ופשוט התפוצצו. ואני חייבת לשתף אותך, ממש שבועות לפני שזה קרה, עמדתי פה ונעמתי במליאה, ודיברתי על זה, כמו שאמרתי כבר אלפי פעמים לפני כן, שהפשיעה והאלימות בחברה הערבית יצאה מכלל שליטה, פשוט מטורפת לחלוטין, הכמויות נשק הבלתי חוקי, הרציחות על ימין ועל שמאל, ולא נעשה מספיק, היו דוחות, היו ועדות חקירה, היו המון דברים, לא נעשה מספיק. והדבר הזה עומד להתפוצץ לנו בפרצוף, וזה בדיוק מה שקרה. כלומר, היה טריגר, טריגר דתי. עומד להתפוצץ שהחמאס יותר ממה שהתפוצץ? לא, היא אמרה את זה לפני שומר חומות, נכון? בדיוק. כן. כמה שבועות לפני, אפילו אני זוכרת שאמרתי, ויש פרוטוקול שאפשר לבדוק, שאנחנו השטח מבעבע כמו שהיה ערב אוקטובר 2000. למה הרגשת את זה? כי הפשיעה והאלימות... ערכי השחקים, זה משהו מטורף לחלוטין. נרצחים בממוצע 2-3 אנשים בשבוע, באור יום. מטורף. ואנחנו מדינה ריבונית. עכשיו, כמה זה יכול להיות רק בתוך החברה הערבית? זה הרי לא הגיוני. לפשע אין גבולות. הרי האנשים האלה שהם עבריינים, הם לא פועלים לפי אידיאולוגיה. זה לא ימין וזה לא שמאל, זה כסף, תאוות בצע, זה כוח, זה תרלול. לא, העבריינים... למה? הרצח על כבוד המשפחה, זה דעת. לא, אבל רצח על כבוד המשפחה זה רצח על כבוד המשפחה, ובאמת מערבבים. יש רצח על כבוד המשפחה שזה דבר באמת תרבותי, שכמעט ולא קיים אצלנו, אצל היהודים, אבל הפשיעה והאלימות זה משהו שונה מהרצח על כבוד המשפחה, למרות שגם זה רצח. יש עבריינים שמסתובבים חופשי, ורמת הפשיעה והאלימות שהיום היא המציאות, של היום-יום של החברה הערבית, היא פשוט מטורפת לחלוטין. שבראייתי, כמי שאוהבת מאוד את מדינת ישראל ועלתה ארצה בגיל 17, לא יכול להיות שבמדינה שלנו אנחנו מאפשרים דבר כזה. אז תראי, בעשור האחרון הושקעו סכומים אדירים בחברה הערבית. כתב את זה בסוף השבוע בן דרור ימיני, לא אני אומרת את זה. נתן גם שם את הנתונים. מה הפתרון? כלומר, מעבר לתקציבים, ומתגאי איימן עודה שהחברה הערבית באקדמיה עברה את הממוצע הארצי, אז מה הפתרון? כלומר, משלבים ומערבים, ואנחנו היינו מראיינים פה את מנסור עבאס עוד לפני שהוא היה מנסור עבאס שמנהל פה את העניינים, שהוא מונה עוד בתקופת נתניהו, אתה היית בתוכניות כן, האלה? כן, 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 אני הייתי, אני לא. מונה בתקופת נתניהו לעמוד בראש הוועדה לאלימות בחברה הערבית, הוא היה מתראיין פה, לדעתי אחת לשבועיים, היינו עוקבים אחרי הפשיעה בחברה הערבית. כל הכבוד לא. אני חייבת לומר שאני לא דוברת... כל הכבוד לא. גם לא וגם לא. אני לא דוברת לא של מנסור עבאס ובטח לא של איימן עודה, אבל מה זה קשור? יש אקדמיים ובאמת רמת האקדמיזציה של בעיקר נשים בחברה הערבית באמת עלתה. גם היו המון תקציבים, 15 מיליארד שאגב, הרבה מהם לא מוצו. נכון. יש עניין של capacity במועצות המקומיות והאזוריות וברשויות המקומיות הערביות. אבל הרבה נעשה כדי באמת ב-922, החלטת ממשלה מ-2016, נכון. באמת לתקצב את הדברים השונים, תשתיות, חינוך, תרבות וכיוצא בזה. את מדברת על ערים מעורבות, לא רק על... לא, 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 לא. אני מדברת רק על רשויות מקומיות ערביות, לא על מעורבות. דווקא טוב שאתה מציין את זה, כי ערים מעורבות לא משורבות. שופות בכסף, והאוכלוסייה הערבית בתוכן בכלל לא מוזכרת בשום החלטת ממשלה. זאת אומרת, הרשויות המקומיות בערים המעורבות נאלצות להתמודד עם הקושי, המורכבות הזו, כאילו הן רגילות. ופה אני לוקחת את זה כפרויקט, דגל, שצריך באמת לתת תשומת לב מיוחדת. אבל אתם שואלים שני דברים שונים. אוקיי, אז... אחד, זה העניין הזה של הפשיעה וכו', למרות התקציבים שבאמת הוקצו לחברה הערבית.
הערבית. אז קודם כל, הרבה מאוד עשרות שנים לא הוצאו כאלה תקציבים. זאת אומרת, הפערים גדולים מהתקציבים. וצריך, הוואקום הוא גדול. זאת אומרת, צריך הרבה. אבל זה לא רק עניין של תקציבים. כן. למשל, היום, אם אנחנו שמים מיליונים, מיליארדים, על עניין הפשיעה, בלי מנהיגות מהחברה הערבית, דתית ועירונית, בלי חינוך פורמלי ובלתי פורמלי, בלי שיפור המסגרות חינוך הבלתי פורמליות אחר הצהריים, בלי עניין של תשתיות, שהרי מה עושים הנערים והנערות, עניין של חוסר תעסוקה. אז אני אומרת, הנה, יש פה מעל עשרה חברי כנסת, מעל עשרה חברי כנסת, חלקם בקואליציה, מהחברה הערבית, יש מנהיגות. אני באתי מפריזמה ציונית, אוהבת את מדינת ישראל, וככזו מבינה שאם אנחנו מתעלמים מ-22% מהאוכלוסייה, זה יתפוצץ לנו בפרצוף. אנחנו לא מתעלמים, חלילה, כרגע אמרנו שאנחנו עוסקים בזה. בדיוק. אגב, אני חושבת שזה פוגע בחברה היהודית מיד לאחר מכן. לגמרי, אני אומרת, אני באתי לעשות את זה. מה חברי הכנסת הערבים, או במשותפת, כי כשהקימו פה תחנות משטרה, הם התנגדו. בתוך הערים הערבים. אז לא פעם ולא פעמיים שמעתי חברי כנסת ערביים אומרים, אנחנו חייבים יותר משטרה, ובלשון אחרת אומרים, אנחנו לא רוצים לשתף פעולה עם המשטרה. לאסוף את הנשק אפשר? הם ניסו לעשות המשטרה פרויקט לפני בערך שנתיים של נכון, איסוף נשק. נכון, אצל גילת ארדן עוד. זה היה קצת מצחיק, כי מה קרה? שמו ארגזים לאור יום ברחבות של הרשויות המקומיות, כשכל החלונות צופים וכל עובדי העירייה צופים, ואני באמת לא התפלאתי לראות שאף אחד לא בא ותרם את ה-60,000 דולר חתיכת נשק באופן מאוד חביב לתוך הארגז, כשגם שוטרים יהודים עומדים ושומרים על הארגז. כלומר, זה היה סוג של מבצע שהוא היה כדי לסמן וי. איסוף נשק. אז אפשר לעשות את זה בכלל? בוודאי. איך? פשוט הקצאת תקנים למשטרה, יסם, גורמי אכיפת חוק נוספים, אבל אחרי שאתה אוסף את הנשק, הרי צריך שבתי המשפט יהיו קצת יותר פנויים כדי להעניש בהתאם. כלומר, הם עמוסים עד עייפה, מה שקורה נכנסים, התיקים מחכים שנתיים, ואז הבן אדם מקבל עונש מאוד קל. רגע, רגע, גיל. צריך לוותר על ההליך אחר. גיל, אני חייבת, אני עדיין לא עד הסוף הבנתי, מה הפתרון? כסף נתנו. רגע, יש תוכנית קומפריהנסיבית לפתרון לעניין של האלימות. תוכנית של כל מנכלי המשרדים, אגב, של הממשלה הקודמת, ששוכבת ואוגרת אבק, תוכנית טובה, טובה, אני אומרת פה בפה מלא, תוכנית טובה שהיא הוצגה ועברה את אישורם של פורום ראשי הרשויות הערבים במדינה, וצריך ליישם אותה. עכשיו יש רוח חדשה, יש שר לביטחון פנים חדש, יש סגן שר חדש, הם לא מהמפלגה שלי, אבל אני אומרת, הם באו עם רוח חדשה. אגב, אני ממנסור עבאס הבנתי בעבר שלא הייתה בעיה עם השר. היה בעיה פה בממשק עבודה של החברה הערבית וכולי. אני לא מחלקת ציון. אני אומרת, השר וראש הממשלה הקציבו את הכסף? הם לא הקציבו את הכסף לפשיעה ואלימות, כי התוכנית הזאת לא הוצאה לפועל. אוקיי. היא על הנייר. את התוכנית הזו ספציפית צריך ליישם. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה. זה נושא חשוב. חשוב מאוד למדינה. תגידי, יש שיחות עם מפלגת כחול לבן שתיכנסו לקואליציה עם נתניהו? אני שומעת את זה בבוקר, אני שומעת את זה בצהריים, ואני שומעת את זה בערב, והתשובה היא לא. אין שיחות. יש הצעות חד צדדיות. מי מציע? אנחנו לא משתפים פעולה. מי מציע? אין לי מושג, אני לא המציעה. אני רק רוצה לומר שאין שיח בנדון. אין שיח, אין דיאלוג. אתם פרסומים שאתם לא מרוצים מהקואליציה. לא, כל היום מדברים על זה שיש הצעות ויש שיח. אז את שואלת ואני עונה, ואני... אני התייפה, חד משמעית. גם אתה שאלת ואני עונה? לא. אז למה גנץ לא הולך לפי הנורווגי ומפנה את המקום לבא בתור? למה שהוא ילך על הנורווגי? למה שהוא ילך על הנורווגי? לא כל ראשי המפלגות. לא, כמעט כולם, אבל לא כולם. אני למשל נכנסתי לפי החוק הנורווגי, מאוד מאוד בעדו, באתי לעבוד, באמת מתוך ציונות מאוד מאוד גדולה ותחושת שליחות, זכותו לשמר את המקום שלו. אין מזה כדי להסיק שהוא רוצה... יוצאים פרסומים שאתם מאוד לא מרוצים על דברים שקורים בקואליציה, בין השאר גם על דברים אבל גם יוצאים פרסומים שיש שיח בינו לבין ראש הממשלה נתניהו דווקא זה לא שמע כל מיני, אבל יש כל מיני דברים בתקשורת, ואני עוד פעם אומרת חד משמעית, אתם מרוצים מהתנהלות הממשלה? אנחנו מרוצים מהעובדה שיש ממשלת שינוי, אנחנו מחויבים, אנחנו היינו חלק מה הכוח שבעצם
העמיד אותה על הרגליים, ואנחנו באמת באמת באנו לעבוד, אנחנו עובדים מאוד קשה כדי שהדבר הזה יתקיים ויהיה בר קיים. כלומר, כל הסיפורים ליברמן שיש לו ועדת הרפורמות וועדת כספים, יש לו את ועדת הרפורמות ולנו יש את ועדת הכלכלה ויש שיח בנוגע לזה, אבל מפה ועד חוסר סביעות רצון כדי לערער את ממשלת השינוי, לא. לא. אתה? בסדר. חברת הכנסת רות, שמחתי לדבר איתכם. רות וסרמן לנדה. תודה רבה. תודה לך שהגעת אלינו כחול לבן, תבואי יותר, אנחנו רוצים לעקוב. תודה רבה, בשמחה. אחרי הסיפור הזה של החברה הערבית, אנחנו עוקבים אחריו בתוכנית הזאת. והתורתית. כן, אסור לנו להגיד את זה, אבל את אמרת, זה לא עליי. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות ומיד חוזרים.